אני רעב. אני רעב ואני מכין לי תבשיל לאכול. לא מרק, תבשיל ירקות. עם גריסי פנינה, עם עדשים. זוקיני, גזר, תפוחי אדמה, בצל. קולורבי. אתה בסדר. בעצם למה אני מקלף את זה? אתה יכול רק לשטוף את זה. טוב, לא נורא. גזר. עוד אחד. לאן אתה הולך? בוא הנה. תפוחי אדמה. מה יש לזה? אני לא אוהב אותך. אתה? גם לא משהו. יאללה, בסדר. זה לא משהו בכלל, זה גם כן. יש לי עוד אחד. זה עובד כבר איזה... לא יודע, 10 שנים. כל הגימיקים הנחמדים והחדשים האלה לא שווה כלום. יש לי גם את זה לקלף. אולי אני לא אקלף אותו. למה שאני אקלף אותו? אשטוף אותו יפה. מה נשאר בעצם? בצל. אתה לא רוצה להתקלף? יאללה, נתחיל לחתוך את הדברים. לא, אנחנו מתחילים עם הבצל בעצם. קשה ככה עם המצלמה שהיא בין הרגליים, אבל הייתי חייב לנסות. כאילו אני רחוק מהקרש.
שיה, אין לי שום עוד פעם. אוי אוי אוי, זה לא בסדר בכלל. טוב, לא נורא. עכשיו שאני חושב על זה, גם פלפל אין לי, אז אין ברירה. לטחון פלפל, ואז יהיה לי. איפה אתה? עובד? עובד. מספיק לי? טוב, לא אכפת לי שאיזה שברים לא מרוסקים. יס, יש פלפל. שמן זית. במוצן. נחתוך את שאר הירקות. גזר אני אוהב ככה. תפוחי אדמה. אוהב קוביות גדולות, חתיכות גדולות. מעלה קולורבי. גם כן גס. טעים. מאוד זוקיני. אני יותר מקום בפלטה בקרש. מה עם זה? טעים ככה? כן. זהו. יאללה, בפנים אני רעב. בצל. גזר.
איכשהו, אם אני אוהב להוסיף בסוף כל הרקות הקשים, אפשר להוסיף את הכל ביחד. שומעים? אפשר להוסיף את העדשים ואת הגריסי פנינה ושועית לבנה שהשריתי ובישלתי. לצפות את הכל עם השמן, יש לי גם פטרוזיליה וכוסברה להכניס. מלח, פלפל שחור. וואי, איזה ריח. קצת פפריקה. עוד מים. שקט. עכשיו ניתן לזה לעמוד יפה על הפלטה הנחמדה הזאת ולהתבשל טוב טוב ככה איזה שעה, שעה וחצי. אני לא אוהב את זה מרק, אני אוהב את זה תבשיל. אז שיצטמצמו המים. לא שכחתי, יש לי פטרוזיליה גם וכוסברה. הנה אתם ישר במורן. זה הולך להיות מחמם ומסביע. איזה ריחות. קורה פה? כן, בהחלט. אנחנו בדרך. זה יכול להיות אחלה מרק עכשיו למי שאוהב. אני אתן לזה עוד קצת. מה המצב פה? בדיוק. סמיך ובלי הרבה נוזלים. It's about time.
It's about time. קודם כל, ירקות. אני מקווה שרואים בכלל משהו עם כל העדים האלה. המקום פה פתוח עד שאני החליט לסגור אותו סוף סוף עם סנטף, גם בצדדים פה. אז די קר פה בפנים במטבח. Like that. תפשיל שלי מוכן. תפשיל של ירקות ושורית וגריסי פנינה ועדשים. סמיך סמיך עם מעט מאוד נוזלים שאני אוהב אותם, אבל אני מעדיף את הירקות. וואי וואי וואי, איזה כיף בקור הזה. מלח כמובן חסר. בתיאבון. איזה כיף.